נגיד, את לדוגמה, את לפעמים מתבוננת, אומרת, אני מרגישה שאין לי בחירה, אני מרגישה ש... שזה מפעילים אותי, נכון? יפה, אבל כשאת אומרת אין לי בחירה, את מתכוונת, זה מישהו אחר מפעיל אותי. נכון. יפה. אבל אני אומר שכשאתה מסתכל אחורה וחזרת לפה, אז אתה אומר, אין לי מושג לחזרתי, אין לי מושג למה הגעתי לפה, כי הכל היה אחד. אבל אתה יודע שזה אתה הבאת את עצמך לפה. זה לא בקטע של לגלגל אחריות על איזה אלוהים או מישהו. כאילו, אני מגובה על חוט, אבל אני נמצא בחוץ. כאילו, אני באמצע חלום, אבל של עצמי. כאילו, אתה, זה הבדל גדול. זה פעם. יש בן אדם שאומר, תראה, אין לי מושג למה אני עושה את הפעולות שלי, אני חווה חוסר בחירה, לא יודע שום דבר. עכשיו, שזה גם היבט. היבט. אבל בסדר, אבל מה שאני אומר, שאם אתה תתבונן מספיק עמוק, עכשיו, ואז אתה מפחד, אתה רועד, אתה אומר, מה קורה איתי? כאילו, איך, מי, מה? עכשיו, לפעמים, בסדר, לפעמים מפחד, לפעמים טוב לך, לפעמים רע לך. אני אומר, אבל כשאתה מסתכל פנימה, אז כשאתה חוזר אחר כך, כשאתה עושה את הפעולות, אתה גם כן לא יודע למה אתה עושה אותם, אתה גם כן יכול להיות שאתה חובש את הלחות, אבל אתה יודע שאתה מושך את החות. הבנתי. כאילו, אתה מבין שאתה מופע... שזה לא כל עצמך, שזה אתה. כן. כאילו, שכשאתה אומר, אני הולך, אתה מבין, כלום, צמצום, אני הולך. הבנתי. זאת חוויה הכי עמוקה שיש בחוויות, זאת הטופ של החוויה, למה? כי זו חוויה שיותר חזקה מהאני, היא לפני האני. זה נקרא את האלוהים. אה? זה נקרא את האלוהים. כן, אבל זה עוד יותר, כאילו זה האמיתי אפילו. כן, לא, שנייה, שנייה. כשאתה פה, כשאתה מסתכל רק לפה, תסתכלו. כשאתה מסתכל רק לפה, אתה אלוהים האמיתי. מה זאת אומרת אלוהים האמיתי? אתה אלוהים ולא יודע שהוא אלוהים. כשאתה חוזר לפה, אז אתה יודע שאתה אלוהים. זה חזק. ואז אתה כאן יודע שאתה בן אדם. מה? זה חזק. לא, לא. כן, זה אז כאילו, אתה יודע שאתה מפעיל על עצמך כאילו. כן, כן, בוא, אני אסביר את זה. כשאתה מסתכל לפה, תראה, כשאתה מסתכל רק לשם, אני בן אדם. אם הצלחת להסתכל לפה, רק לפה, אז אתה לא אלוהים. אתה לא אלוהים ולא בן אדם. נגמר, זהו. אין אלוהים, אין בן אדם, כאילו אין מה לדבר. זה שחזרת לפה. ואתה מבין שאתה המפעיל של, אם אתה כאילו חזרת, אתה אומר, רגע, אני מפעיל את, אני מפעיל עכשיו את כל העולם, אני מפעיל את כל העולם, כל מה שאתה רואה, החדר, הכל זה אני מפעיל אותו. אני מפעיל את הכל, הכל מפעיל. עכשיו, אם אתה רואה את זה, אז אתה בחוויה שאתה אלוהים. אתה אומר, זה, אני, אתה יודע מי אני? אני אלוהים. אני אלוהים. אתה מבין? עכשיו, כשאתה מסתכל על זה שאתה אלוהים ב-100%, אז אתה לא יודע שאתה אלוהים. ולכן נברא העולם. זה מסביר, אתה יודע למה נברא העולם? כדי שתוכל לדעת שאתה אלוהים. כי אם אתה פה, אתה אלוהים ואתה לא יודע שאתה אלוהים. אבל אם אתה פה, ועשית את הסיבוב וחזרת, עכשיו אתה יכול לדעת שאתה אלוהים. עכשיו, אז אם אתה מסתכל רק לשם, אתה בן אדם. אם אתה מסתכל לפה וחוזר לפה, אז אתה גם יודע שאתה אלוהים, אבל אתה גם חי כבן אדם. רגע, ואז רגע, חכו, רגע, חכו. רגע, אתה הבנת את ההבדל בחוויה? זה כאילו, יש בן אדם שאומר, תראה, אני מרגיש שאני פועל מעצמי, שאין לי מושג איך זה קורה, אבל יש, אני פועל מעצמי, אבל אני המפעיל הראשון. כן, כן, נראה לי שאני, זה יותר כאילו דמיון. לא, אתה מה הבנת? שיש לך, אתה חווה את התהליך של הבריאה של עצמך. אנחנו נגיד שאתה מנכ"ל החברה, ואתה הולך לעבוד עם הפועלים. אז יש, אני פועל, אני לא יודע מה רוצים ממני, ויש, אני פועל, אבל זו חברה שלי. אני עכשיו... אתה בעל מניות. לא, לא, זה יותר מזה, יש אני, נכון שאני פועל פה עם כולם. יש עוד צעיף. אבל אני אבל עכשיו, אבל אז אתה שואל את עצמך, ולמה אני עושה את זה? וזה הרגשה שונה אחרת לגמרי. שנייה. בעבודה עצמה. ואז אתה שואל את עצמך, אבל למה אני עושה את זה? נגיד שאתה אומר, אם אני אלוהים, למה אני עושה את זה? למה, מה האינטרס שלי מתוך כלום? אין שאלה כזאת. מתוך כלום להגיע לפה. אז קודם כל, אין שאלה כזאת, מה זאת אומרת? אם אתה יודע שם, אני מאוד שואל שאלות. רגע, רגע, אני עכשיו מחדש לך, תקשיב. קודם כל, אתה אומר, אין שאלה, מה זאת אומרת? מה, אתה לא זוכר שלא הייתה שאלה? נכון שלא הייתה שאלה? אין שאלה, מה אתה רוצה? אין שאלה. יפה. אבל ומהצד שיש נפרדות, אז מה התשובה? אז מצד אחד אתה אומר, אני מתוך בחירה חופשית רציתי לברוא את עצמי עם העולם. זה שיא הבחירה החופשית. כי מי שנמצא פה, הוא מופעל על ידי מי שנמצא פה.
אבל אם אתה זה שנמצא פה, אז זה לפניך אף אחד. זאת אומרת, שאם עשית משהו, ככה רציתי. מצד שני, אבל למה שאני ארצה כזה דבר? זאת אומרת, שמשהו דפוק הוא מנגנון. זאת אומרת, המנגנון עצמו דפוק. אם אני הייתי ביגעתי לאלוהים, ועכשיו אני חוזר, אז אני שואל את עצמי, למה בחרתי את מה שבחרתי? קודם כל, תשמעו את ההרצאה מאתמול, בסדר? איך זה נקרא ההוא של אתמול? אתמול? יש לזה שם. לא זוכר לזה. זה נקרא החיסרון של אלוהים. בסדר? חופש, החיסרון של אלוהים. זה מה שאני זוכר. זה כאילו הרצאה האחרונה? כן. אחד מהם, אחד מהם, חפש החיסרון שלו, עכשיו סתכל. עכשיו אני אסביר את זה, עכשיו, זה נקרא עבד ומלך גם כן, עכשיו סתכלו עוד פעם. אבל לא, בוא נסביר את זה בנפרד, אני רוצה. נסביר את זה בנפרד. זה, הבנת את הנקודת מבט? רגע, אבל אם אתה הולך עד 50%, לא 100%, אם אתה הולך עד 50%, אתה מקבל 20%. לא, בצלות. לא.